I got to ask you, Richard, I mean, what kind of precedent is this setting? You have passengers on a flight saying these two Arabs should get off. Eventually, after hours of protest, some of them blocking the aisles, they're removed from the plane. Is this setting a dangerous precedent where people can just say, I don't like that person's origin. I don't think these gay people should be on here. I don't think these black people should be on here. Oh, no, I think you're going a bit farther. I think that this is a this was a security issue here, and the airline found itself. How is it a security issue? They were cleared twice through security. It starts as a security issue. Yeah. The airline then finds itself in an impossible situation. חמשת הצעירים האלה מרמלה עלו על טיסה של חברת ישראל אחרי שעברו כמובן את הבידוק הביטחוני. לפתע אחד מהם, איוב אבו סבט, נקרא לפתח המטוס, שם חיכתה לו נציגת מחלקת הביטחון, וזה מה שהיה לה להגיד לו. זאת הוראת הביטחון שאסור לחמישה בני מיעוטים לטוס ביחד, או אתה או אחד מחבריך צריך לרדת מהמטוס. בושה, בושה ומשפיל, מאוד משפיל. אנחנו היום ב-2015 כבר, אז זה היה ב-2012 שאנשים חושבים, יש עוד אנשים במדינה גזענים שחושבים ככה, שאסור חמישה ערבים, מה השוני? החמישה סירבו לרדת והתבצרו במקומותיהם שעליהם שילמו ממיטב כספם. כעבור שעה של דין ודברים עם צוות המטוס, ותוך שהם סופגים מבטים חשדניים מהנוסעים האחרים, הכריז איש הביטחון, כך על פי פסק הדין שניתן בבית משפט השלום בראשון לציון. המטוס מתעכב מטעמי ביטחון. אמכם, הסליחה. בהמשך הבין איוב כי המטרה הייתה להוריד נוסע ערבי ולעלות במקומו צעיר יהודי, שבמקרה גם אינו אחיינו של זמר מוכר, שגם הוא היה בטיסה, כך העיד אותו אחיין שלא היה רשום לטיסה. כשהגעתי לשדה ולא מצאו לי כרטיס, אז המשפחה והחברים שלי עלו ואני חיכיתי למטה. וכשהגיע קצין הבטיחות הם כל הזמן היו בטלפון. שאלתי מה קורה איתי, יש לי טיסה, למה אני לא מופיע? אז הוא אמר לי, עכשיו אני אנסה להוריד בן דוד בשבילך. הסתכלתי עליו, לא הבנתי, אמרתי לו, מה זאת אומרת בן דוד? אז הוא אמר, הבני הדודים שלנו, הישמעאלים. להשפיל אותם בצורה כזאת ולשקר אותם, להגיד להם על רקע ביטחוני ולנסות לעשות איזה סיבה למסיבה, כאשר לא עומד מאחרי זה כלום, זה מקומם. מה העניינים? מה אנחנו? מה מחכה לנו הלילה? ככה, יש לי בשעה אחת 4 מוניות, כיוונים, מלחה, קטמון, עכשיו פסגת זה ובית הקרם ביקשו נהג יהודי, יש לנו? בודק, לא מבטיח. בדקות הקרובות נראה לכם איך עובדת אפליה, איך נשמעת גזענות, איך בארגון גדול היא הופכת דבר שבשגרה, אגבי, חלק מהתנהלות שאף אחד לא מבין כמה היא פסולה. יש לנו גבעת נשואה וקריית יובל. כן. ואני אצטרך נהג יהודים, יש למבשרת. יהיה לנו את הגברת בקסטל, שגם רוצה נהג יהודי. שערי צדק, אפשר לעבור דרך מרכז העיר? כאילו שניהם פשוט ביקשו נהג יהודי. האפליה התבטאה גם בכך שהסינמה סיטי שילמו יותר עבור נהג יהודי. לצורך ההתחשבנות, העובדים התבקשו לציין על שובר הנסיעה אם הנהג שהסיע אותם היה יהודי. תופעה בירושלים הולכת ומתרחבת, ואם לא נעצור אותה בירושלים, אז היא תלך ותתרחב לשאר המקומות. אם התופעה הזאת תתרחב, אז עוד מגזרים יבקשו לסוע רק עם יהודים. וככה לאט לאט אנחנו נהפוך להיות מדינה שהיא לא נותנת לבני המיעוטים לעבוד פה. פרויקט הנדלני בעיר רמלה מציע לזוגות צעירים דירות במחיר אטרקטיבי במיוחד. כשמוחמד חדד, תושב העיר, התעניין לרכוש דירה בפרויקט, הוא הופתע לגלות שהדירות הן ליהודים בלבד. עכשיו הוא מתכוון להיאבק בהחלטה. ברנו תגני עם הכתבה. מוחמד חדד, תושב רמלה, מחפש כבר שנתיים לרכוש דירה לו ולמשפחתו. כשקיבל מסרון שמציע לו דירה במחיר אטרקטיבי בעיר מגוריו, קפץ על המציאה. יש לי 3 חדרים, 3.5 ו-4. הבנתי. כמה זה 4 חדרים? 870, הכי זאת. בשביל להיכנס לעסקה הזאת, כן. 100,000 שקל עול עצמי. צויד במכשיר ההקלטה, הוא הגיע למשרדים של חברת מטרו, האחראית על מכירת הדירות בפרויקט. ואחרי שנושא התנאים הכספים לובן, נשאל מוחמד על ידי נציגת המכירות לשמו, ואז החלו הבעיות. עכשיו תגיד לי, איך קוראים לך? מוחמד. מוחמד. אוקיי. זה כמו שלפני השואה, היהודים היו שמים שלטים של אין כניסה של יהודים וכלבים לחנויות או למקומות ציבוריים, ואותו דבר אני חווה את אותה חוויה שלא מקבלים אותי בפרויקט,
בגלל שאני ערבי. נציגת המחירות ניסתה להסביר למוחמד שהפרויקט מיועד ליוצאי צבא ושירות לאומי בלבד, ולא הפריע לעובדה שהפרויקט מיועד גם לחרדים שכמובן לא שירתו בצבא ולא בשירות לאומי. אני כרגע לא יכולה להתקדם איתך, אתה תצטרך, כי ידרשו ממני, אנחנו מצלמים את או תעודת חוגר, או תעודה של אחד ששירת בשירות לאומי. עכשיו את קיבלת בלאקאוט בגלל שפתאום קיבלת בלאקאוט. לא? כן. הדבר הכי מזעזע שאפשר לתאר זה שאני נולדתי ברמלה ואני גר ברמלה וברמלה לא מקבלים אותי.